תנועות בלתי מודעות שנעשות באופן טבעי על ידי אנשים מבוגרים, משמשות מודל לימודי עבור פעוטות. לרכישת תנועות אלו על ידי התינוק היבטים מעשיים ורגשיים חשובים. על רכישת תנועות מוטוריות נשמע ממיכל קניג, שהיא מורה להעצמה התפתחותית לתינוקות בשיטת שלהב. אז מהן תנועות מוטוריות מורכבות, מיכל? אז בעצם כל תנועה שאנחנו עושים זה בעצם הוכחה שאנחנו יכולים לשלוט בתנועת השלד והשריר שלנו בו זמנית. בעצם הגוף שלנו כל הזמן נמצא בתנועה. למעשה המוח מועסק על ידי התנועה בכל שעה ביום, מערכת העיכול, מערכת הנשימה, אבל אם אנחנו רוצים ליצור איזושהי תמונה פונקציונלית, לזרוק כדור, להרים מהרצפה, להתכופף, אנחנו צריכים לעשות כמה דברים בו זמנית, וצריך לדעת איך לעשות את זה. כלומר, כשאני רוצה לקחת את העט, אני צריך לכוון את היד לעט ולתפוס אותה ולהפוך את העט, לעשות את כל השילוב של התנועות העדינות, זו תנועה מורכבת? נכון. ובאמת, אחרי שהילד, הפעוט, למד להיעמד וללכת בכוחות עצמו, זאת אומרת, הוא השיג את כל אבני הדרך ההתפתחותיות, הוא עכשיו צריך ללמוד איך להשתמש בגוף שלו ובמה שהוא רכש במהלך השנים, כי אנחנו בעצם רוצים שהילדים יגיעו לבית הספר מספיק מאורגנים ויודעים על עצמם ועל הגוף שלהם, מה לעשות ואיך להתארגן ואיך להחזיק את עצמם ולפעול ואיך לעשות באמת כמה דברים בו זמנית. גם להקשיב למורה, גם לעשות פעולות גרפו-מוטוריות ולכתוב את מה שהיא אמרה, וגם לשמוע ילד אחר מדבר בו זמנית ולקחת את זה אליהם. הפעולות האלה דורשות הרבה, למרות שזה נראה מאוד פשוט. והפעולות האלה זהות אצל כל הילדים? נכון, אז באמת יש מה שנקרא מדרך הטבע. אנחנו כאנשים, בני אדם, גם בשבטים שונים של בני אדם, הטבע עושה את שלו. אז בשביל צריך ללמוד אותם. אז בעצם כל אחד, אחרי שהוא למד בצורה טבעית, מסגל לעצמו איזושהי פעולה אישית. אני למדתי לקחת את העט בצורה כזו, ואתה לקחת בצורה אחרת. אני למדתי לזרוק את הכדור עם האצבעות, ומישהו אחר זורק עם כל הגב ועם הכתפיים, ומשתמש גם באגן ובקרח. אז מה זה חשוב? ברגע שהוא עושה את הפעולה וטוב לו איתה והוא עושה אותה מדויק. אז לפעמים אנחנו לא מרגישים שאנחנו מעמיסים על חלק אחד יותר מאשר על חלק אחר, ואנחנו מתעייפים. הרבה פעמים אמא אומרת לי, מה עשיתי כל היום? לא עשיתי כלום. אבל אנחנו מחזיקים את עצמנו בגרביטציה, אנחנו עומדים, אנחנו עושים דברים שהגוף משתמש בהם, ואם אני יכולה להוריד את העומס ולחלק את כל המשימות מבחינת הקורדינציה ושיתוף של כמה דברים בו זמנית לעוד חלקים בגוף, אני מורידה את המאמץ, ואני עושה את זה יותר טוב. כלומר, את אומרת שאנחנו נותנים לילד כלים לעשות את אותם פעולות עם פחות מאמץ. נכון. למשל, גם אחרי שעושים את הפעולות האלה, אנחנו בעצם אחר כך רואים גם שהילד מרגיש יותר טוב עם עצמו. אז בואו תנו לנו כמה דוגמאות. מבחינה חברתית, מבחינת הצלחה אישית, הוא חש על עצמו, על גופו, את ההצלחה. כן? והרבה פעמים גם אמא אומרת לילד, תעמוד זקוף, תלך ישר. זה לא יעזור, הוא צריך להרגיש על עצמו, לקבל גירוי של הגרביטציה ושל ההחזקה שהוא משתפר ביציבה. הוא צריך להרגיש על עצמו שהוא הצליח לזרוק את הכדור לתוך השער. זאת אומרת, מה אני בעצם רוצה להגיד במפגש הזה? זה בעצם שכשמגיעים לגיל 2 ו3, אנחנו רוצים לראות מה אנחנו יכולים לשפר ולעזור לילדים בשביל שאחר כך לגיל בית ספר, ואחר כך הם יגיעו יותר מאורגנים, יותר בטוחים בעצמם ובמה שהם יודעים לעשות. הדבר תורם למה? לביטחון העצמי של הילד, ליכולת התפקודית של הילד, ליכולת הגרף המוטורית או לפעולות העדינות שלו? נכון. או לביטחון העצמי שלו? הכל ביחד. הקליפה המוטורית במוח קשורה למנגנוני המחשבה, והם הולכים ביחד. אם אני מצליח, אז הקוגניציה שלי היא כזאת שאני מכיר ביכולות שלי, ואני יודע שאני יודע, ואני מנסה עוד פעם דברים חדשים. וככל שאני מנסה עוד דברים חדשים, אז אני נחשף ליותר דברים ואני יותר משוכלל. התחום הזה הוא יחסית חדש. כן. כן. אמא שלי לא עברה קורסים להתפתחות, אני לא לימדו אותי איך בדיוק לשבת. אני בטוח שגם אתכם בצעירותכם לא לימדו, למרות שאתם צעירים ממני בהרבה. האם זה באמת נחוץ? האם זה באמת דבר שהוא נחוץ? או האם זה דבר שאנחנו כאילו רוצים לצ'פר את הילדים ולתת להם עוד משהו, אולי לתת להם פוטנציאל יותר טוב?
זה בהחלט נחוץ, כי אם לא שמים לב לדברים האלה, אז מגיעים לגיל 6, ואז פתאום יש קושי לשבת בכיתה, כי הגוף צריך להחזיק את עצמו, והשרירים צריכים לקבל כל הזמן תמיכה מילדים שיש להם טונוס שרירים נמוך. אז כל הזמן הגוף במאבק להחזיק את עצמו בכוח הכובד. אז אם אני מנסה את זה ועושה את זה באימונים, בבית, אז זה הרבה יותר טוב. אני הרבה פעמים גם מגלה דרך הפעולה של המשחק, את הבעיות, ואני יכולה לתמוך בהם, לעזור בהם, ואפילו להעלים אותם כלא היו. כלומר, בחלק מהמקרים זה סוג של פעילות גופנית, של חיזוק קבוצות שרירים. נכון. את רואה שילד יושב ככה, אז תלמדי אותו לשבת יותר זקוף, או... ונורא חשוב לזכור שהמוטוריקה הגסה, זאת אומרת, השימוש בשרירים שנמצאים בחלק הקדמי של הגוף, החלק הפרוקסימלי, הם הבסיס למוטוריקה העדינה, ואם הוא לא יודע לטפס, או לדחוף חפצים, או לדלג, או לקפוץ, הוא לא יוכל להחזיק את העיפרון, והוא לא יוכל לצבוע או למעוך את הפלסטלינה בגן. זאת אומרת, צריך לתת כמה שיותר התנסויות, בשביל שאני אוכל לראות אם אני מצליח או לא, וללמד איך לעשות את זה יותר טוב. מה התפקיד של ההורים במהלך הזה? לחשוף כמה שיותר, אבל לא למנוע. זאת אומרת, יש סכנה, הולכים על העמוד בחצר, לא לצעוק, לא תיפול וזה וזה. לתת, אבל להיות שם עם יד מכוונת. לתת להתנסות, כי תנועה זו חוויה. בכלל בחיים כמה שמתנסים יותר, אבל ודאי יותר בגיל הילדות. תודה רבה למיכל קניג.